המיוזיקל היה שונה מאוד ממה שאנחנו מכירים היום. המיוזיקלס של אז היו מופעי בידור מוסיקליים עם עלילה רומנטית מינימלית לשירים שלא היה להם שום קשר לעלילה. אני אוהב אותך, את בוגדת בי, אני חבל לי, אני עצובה, למה עזבת אותי, כאלה דברים. רק בשנות ה-30 התחילו לצוץ מיוזיקלס שבהם השירים גם קידמו את העלילה והיו חלק חשוב ממנה. המקור של מה שנשמע עכשיו הוא פזמון. כתבו אותו האחים ג'ורג' ואיירה גרשווין ב-1924. הם כתבו אותו למין מיוזיקל מינימלי כזה, שנקרא Lady Be Good. המפיקים לא אהבו את השיר. הם חשבו שהוא איטי מדי, שהוא יפיל את המתח, והם השמיטו אותו. 3 שנים אחר כך ניסו הגרשווינים לשלב אותו במיוזיקל אחר, Strike Up the Band, זה השם שלו. גם אז החליטו המפיקים להשמיט אותו מאותן סיבות. ניסיון השלישי היה כעבור שנה במופע ראווה של פלורנס זיגפלד, שנקרא רוזלי. אותו דבר בדיוק, השיר הושמט. רק כשלאחים גרשווין נשבר מהמיוזיקלס, והם החליטו לשגר אותו, את השיר הזה לעולם בתור יצירה עצמאית, הוא הפך לאחד הלהיטים הגדולים שלהם, של התקופה, ושל הפזמון האמריקני הקלאסי, The Man I Love. בבקשה.
תודה רבה, מה אתם עושים? אני עכשיו רציני.